אז סיימנו את הלימודים התיאורטיים של ייעוץ זוגי. איך ממלאים את הקליניקה ויוצאים לדרך. מכירים את התחושה של איך זה לרכוש מוצר חשמלי לבישול, נניח מיקסר, שיש לו 1000 אופציות, 1000 פונקציות, מה שנקרא חלומו של כל שף. מביאים אותו הביתה, מוצאים את כל החלקים, מחכים לכל 1000 הפונקציות האפשריות. מה זה 1000 פונקציות? עושה הכל. אנחנו מוציאים אותו מהאריזה, מחברים, מנסים לחבר, אולי זה עם זה, אולי זה החלק הזה. יש כל כך הרבה אפשרויות, אבל זה לא מתחבר. מחפשים את החוברת ההפעלה, אבל מה? היא כתובה בסינית. אז שמנו 3,000 שקל על המיקסר הטוב ביותר, ולא ניתן להשתמש בו. לאחר שסיימתם את הלימודים, השקעתם זמן, כסף, הרבה משאבי נפש, בעיקר משאבי נפש, והכי חשוב, התקדמתם מבחינת היכולות הרגשיות, האינטליגנציה הרגשית התפתחה. אבל מה חסר בשביל שהכל ינגן ביחד? אז בואו תקשיבו לסיפור שקרה לפנחס, אחד מהסטודנטים שלמד אצלי, ויום אחד מתקשר אליי פנחס ואומר לי, אני רוצה להיפגש איתך לפגישת הדרכה. דבר שמאוד מקובל. התקשר, קבענו, נפגשנו. ופנחס מספר לי שהיו אצלו 10 זוגות, ומתוכם 9 עזבו אחרי 2 פגישות. אבל זוג אחד נשאר אצלו 15 פגישות, והתהליך הצליח. והוא מספר לי על הזוג, הוא יורד לפרטי פרטים. הזוג עצמו הוא עובד במוסך, שניהם, גם האיש וגם האישה, הם עובדים קשה, עובדים ביחד, הבית אפילו נמצא סמוך למוסך, וממשיך פנחס ויורד לפרטים, פרטי פרטים, מה הוא עשה איתם ואיך הוא עבד איתם, ואיזה תרגילים הוא נתן להם, ואיך זה עבד, ואיך זה הצליח. וכל כולו מלא תענוג ואיזשהו עושר צרוף על ההצלחה שלו. וממשיך וממשיך וממשיך, ואני לא מבין לאן זה הולך. ולקראת סוף הפגישה אני אומר לו, פנחס, זה מה שאתה רוצה שנדבר? הוא אומר לי, תקשיב, אתה חייב לשמוע, עוד לא התחלנו. ומוציא לי עוד מחברת ומדבר, והפגישה הסתיימה בלי שאני הוצאתי מילה אחת. קבענו עוד פגישה, וככה היה גם בפגישה השנייה, וככה גם בשלישית, אך באמצע הפגישה השלישית אני יוצר את הדברים ואומר לו, פנחס, תעצור. כי אני מרגיש שאתה מאוד לספר לי על ההצלחה שלך, של הזוג, ובאמת עשית איתם עבודה טובה, אבל אתה חושש לדבר על הכישלונות שלך, שלא הצלחת עם כל 9 הזוגות. אבל תראה, אבל בכל זאת אולי אם הם היו כמו הזוג ההוא, אולי זה... ואני שואל אותו, רגע פנחס, 9 מול 1, מה זה אומר? ואז הוא אומר לי, רגע, אז מה זה אומר שאני לא יכול לתת ייעוץ טוב? אמרתי לו, תגיד אתה. ואז הוא נשען אחורנית על הספה ואומר לי, אני מרגיש שאני יודע מה לעשות, אני יודע איזה ברגים צריך לפתוח, אני יודע איזה שמן צריך לשים במנוע, ואני יודע איזה ברגים צריך להחליף, איזה ברגים צריך לחזק, אבל אני מרגיש שאין לי בידיים מברג. ואז נפל לי האסימון שפנחס אומר לי את זה, וזה נחלתם של מי שמסיים את הלימודים התיאורטיים בכל ייעוץ תרפוי, ייעוץ פרטני, הנחיית הורים, ייעוץ זוגי, והוא נשאר עם המון ידע ועם המון מוטיבציה וגם עם הרבה יכולת, אבל מה שחסר לו זה הכלים שהוא מעביר אותם מהידע, מהאינטואיציה, מהחוכמת חיים, מהניסיון שלו, אל תוך העשייה בתוך הקליניקה. וגם אתם סיימתם את המסלול הלימודי בייעוץ, עברתם כברת דרך, ואם אתם גם
נהניתם מהתהליך, זה אומר שהמקצוע הזה כנראה מאוד מדבר אליכם. וזה אומר שאתם גם יכולים הרבה מאוד לתת מעצמכם. זה גם אומר שיש לכם את הכישרון המתאים. והשלב הבא מהכיתה והלימודים התיאורטיים, מהמפגש הפנימי שלכם עם החומרים האלה, מהאינטראקציה הפנימית שלכם עם החומרים האלה, החוצה, אל הקליניקה ואל הלקוחות החדשים, זה צריך בסך הכל לבנות את המברג, להביא את הכלים המעשיים שלוקחים אתכם מיד לעבודה המעשית. וכאשר נפל לי האסימון עם פנחס, ובעקבותיו גם פנו אליי עוד סטודנטים ועוד סטודנטים, אז הבנתי איזה כלים צריך לבנות על מנת שהסטודנטים יוכלו לגשת מהר, אפקטיבית וכמה שיותר לעולם המעשי, בעזרת התוכנית שבניתי, שמכילה מגוון נושאים שלוקחים אתכם מיד, ישר, פרקטית, אל המפגשים עצמם. תוכלו מהר מאוד לצבור את הביטחון, להרגיש שאתם יכולים ויודעים ובאמת מובילים את התהליך בצורה איכותית, ממוקדת, שנושאת את הפירות כבר במפגשים הראשונים. אנחנו צריכים לזכור שהלקוח הישראלי חסר הסובלנות מבקש לראות את הפירות מתי? עוד לפני שהוא הגיע. בסדר? עוד לפני שהוא הגיע הוא מבקש לראות את הפירות. עצם זה שהוא יתקשר כבר בציפייה שלו. ולכן את הפירות, אפילו שהם יהיו קטנים, אפילו שהם יהיו מדודים, צריכים כבר להרגיש בפגישה הראשונה עם איזושהי תחושה מסוימת שזה זה. ועל כן, התוכנית שפיתחתי תיתן לכם את המענה, וכבר תוך כדי התוכנית שתתבצע במרכז, אתם כבר תתחילו לעבוד וכבר להביא לקוחות ולנהל תהליך איתם. הנושאים המרכזיים שיהיו זה פיתוח מיומנויות שיחה וניהול מפגש, ללמוד להתנגד להתנגדויות, או יותר נכון לקבל את ההתנגדויות ולהתמודד איתם. אנחנו נדבר על אסטרטגיות בניתוח מקרים. כמובן שנדבר על דרכי שיווק להגדלת הלקוחות, וכבר במהלך התוכנית יהיו לכם, כמה שיותר נעשה את המאמץ שכבר יהיו לקוחות. אנחנו נדבר על שפת ההשפעה של מילטון אריקסון, והיכולת לדבר באופן השלכתי במידה והמטופלים קשה להם להתבונן פנימה על עצמם. אנחנו נכין, כל סטודנט יכין לעצמו, וזה דבר מאוד חשוב, זה נקרא הרצאת כרטיס ביקור. אנחנו נלמד את היסודות הבסיסיים להעביר הרצאה בצורה סוחפת, חדה, מדברת, נוגעת באנשים, בשביל שבכל מקום שתגיעו, בכל הזדמנות שתהיה לכם, תוכלו אוטומטית לשלוף את ההרצאה שלכם, של 10 דקות הרצאה, מיני הרצאה, שתוכלו לפרוס אותה, ואז אתם כבר מלקטים אליכם את תשומת הלב, מלקטים את האנשים, ואתם בונים לעצמכם דרך ההרצאה את הביטחון העצמי מול קהל גדול, ומתוך זה מול קהל של 2 אנשים. ולכן, כיוון שאני מאמין במשוב אישי, בחידוד הסטודנט, הכיתות הן יהיו כיתות קטנות, לא יותר מ8-9 סטודנטים, וככה בעצם יתאפשר לכם לקבל פידבק אישי, שהוא יוכל לשייף, לאזן, לחדד, לתת לכם נקודות צמיחה, בכדי שתיצאו הטובים ביותר שאתם יכולים להגיע במספר הפגישות המינימלי שאנחנו מקציבים לתוכנית. אז צרו קשר עוד היום בכדי להירשם לתוכנית שמתחילה ממש בימים הקרובים, בשביל שתוכלו לצאת לדרך וכבר אחרי 4 שבועות מתחילת התוכנית
להתחיל להביא אנשים, לעבוד איתם, להביא את תוצאות העבודה, להשתפשף, להתמקצע, לצבור ניסיון, להיות חד ולהיכנס הכי ביטחון לקליניקה ולצאת משם עם מקסימום תוצאות והתקדמות וצמיחה אישית בשבילכם ובשביל הזוגות שאתם תעבדו איתם. יירשמו עוד היום.